רבותיי, אנחנו שמחים להגיע עוד הפעם פה למקום הקדוש ביזדים ולהשתעשע איתכם בדברי תורה. שבוע שעבר אנחנו התעסקנו בסוגיה אם הקריבו קורבנות אחרי חורבן בית המקדש. הבאנו כמה גמרות, עין ד' במסכת פסחים, בדף ג' במסכת פסחים סוגיה אחרת, סנהדרין דף י' א', הבאנו גם משם הסוגיה שהיו מקריבים קורבנות אחרי חורבן בית המקדש. ויש עוד סוגיות שמתעסקות בסוגיה הזו, האם באמת הקריבו או לא הקריבו. למעשה הסוגיה הזאת עדיין עוד לא מוצתה כראוי, לא מצינו אותה כראוי, אבל ראינו פנים והבאנו את היעבץ בשוט שאלת יעבץ, סימן פייטט, שגם הוא מראה פנים לכאן ונכאן, מערץ חיות וסימן ב' בשאלות ותשובות שלו, וגם בחידושים שלו, שם על הגמרא, הוא מביא גם כן ראיות לכך שבאמת היו מקריבים קורבנות גם אחרי חורבן בית המקדש. רציתי לעשות לכם סדרה של שיעורים ולדבר גם על התחלת ועל ייחוס כהונה, ואם אנחנו מחזיקים היום מהכהנים כהנים, ועל התחלת, אם אנחנו שמים תחלת בציצית או לא, וכל הסוגיה המרתקת הזאת. אבל כיוון שראיתי ששבוע שעבר איבדתם את הריכוז שלכם, אז אני אגנוז את השיעורים האלה עד לעת טובה הימנה, עד שאני אשתדרג קצת או אתם תשתדרגו קצת או שתינו ביחד. אבל היום אנחנו נדבר בסוגיה שדי קרובה וחופפת גם לסוגיה הזאת, האם מותר לנו לעלות להר הבית בזמן הזה. אנחנו רוצים לפעמים ללכת לראות את מקום המקדש, להתרגש ביחד עם האבנים, עם האווירה, עם כל ההיסטוריה המפוארה שהייתה שם. חז"ל אומרים שארבעה כהנים גדולים שימשו בבית המקדש השני, היה שמעון הצדיק, דף ט' ממסכת יומא, היה לנו שמעון הצדיק 40 שנה שימש בכהונה גדולה, יוחנן כהן גדול שאגם שסופו אולי הוכיח על תחילתו, אבל בכל זאת הוא היה אדם גדול, 80 שנה שימש בכהונה, ישמעאל בן פבי גם הוא היה 11 שנה, אלעזר בן חרסום 10 שנים שימש בכהונה גדולה, כהנים גדולים, הלל, שמאי, כולם, הלל היה 40 שנה לפני חורבן בית המקדש, ועלה על הר הבית, וגם הוא הקריב קורבנות שם. רבן יוחנן בן זכאי, הוא היה בדיוק בדור של התפר, אז גם הוא היה שם. גדולי ישראל, רבי עקיבא, אפילו ראה שועל יוצא מבית קודש הקודשים, כמו שלמדנו בגמרא בכף ג' במסכת מכות. אז גדולי ישראל, כולם היו שם על הר. תוקקות ודבקות ויראת שמיים לבורא הקדוש, ויחלו וציפו מתי כבר יבוא המשיח ומלכות הרום, מלכות רומי שהיה טיטוס עומד בראשה, לפניו אביו אנדריאנוס, מתי כבר טיפול. ולכן המקום הזה שפייר ויפה אותו אורדוס המלך, כמו שמוכח מהגמרא במסכת בבא בתרא בדף ד', זה ודאי מקום מקודש, הכי מקודש ליהודים. למוסלמים זה המקום השלישי בקדושתו, אבל ליהודים זה המקום הראשון בקדושתו ואין בילתו. ולכן אנחנו רוצים לעלות להר הבית, אנחנו רוצים לראות את המקום, להרגיש את האווירה. אין מציאות כזאת שבן אדם היה באיזה מקום ולא ישיר שם רשימו. כך מוכח מהזוהר, זוהר פנחס בדף רשחף, הזוהר כותב שצדיק שהיה באיזה מקום ולמד שם התורה, הוא משאיר רשימו של הנשמה שלו באותו מקום, ומפעם לפעם מגיע הנשמה שלו לאותו מקום לחדש את הניצוץ שהשאיר שם. כך כותב הרמק. ולכן מי שרוצה קצת מהניצוצות של כף החיים הקדוש, רבנו חיים סופר, יעלה לשושנים לדוד, לעליית הגג שמה, ששם נמצא הרשימו של כף החיים שהיה עמל שמה כל ימיו, והוא הדין בשכונות האלה. אתם יכולים להרגיש את הקדושה שיש ברחובות בשכונות האלה, מה שאין בגילו, מה שאין בארחומה, שאתה מרגיש שזה שכונה חדשה שאין בה קדושה, כמו שאתה מרגיש את הקדושה בשכונות הישנות של ירושלים. אם זה מחנה יהודה, כבר הקדושה שם הסתלקה, גם אם הייתה, כבר הסתלקה ונמוגה מהפריצות והזוהמה שחופפת שם. אבל יש שכונות ישנות בירושלים, כמו שכונת הבוחרים, בית ישראל, מקור ברוך, נחלאות, אלה שכונות עתיקות של ירושלים שאתה מרגיש, אתה מהלך בשכונה, אתה מרגיש את העוצמה, את הקדושה. אם זה ככה שקדושה משאירה רשימו וחותמת, אנחנו רוצים לעלות להר הבית, להרגיש את הרשימו של רבי עקיבא, להרגיש את הרשימו של רבן יוחנן בן זכאי וגדולי ישראל ששימשו, גדולי התנאים והמוראים ולפניהם עוד שהיו שם. האם מותר לנו לעלות להר הבית בזמן הזה, או לפחות לחלקים ממנו? וזה קשור גם לסוגיה שדיברנו בשבוע שעבר, האם אפשר להקריב קורבנות בזמן הזה.
אז בסוגיה הזאת טרם דיברנו, אנחנו דיברנו בשבוע שעבר האם הקריבו קורבנות גם אחרי חורבן הבית. אבל יש עוד סוגיה שלמה אם אפשר להקריב קורבנות בזמן הזה, אז זה עוד נדבך שאנחנו נתעסק איתו בלי נדר בשיעורים אחרים, אבל היום אנחנו רוצים להתעסק בסוגיה אם אפשר לעלות להר הבית או אי אפשר לעלות להר הבית, כיוון שהמשטרה מתירה את זה, כמובן לא עלייה המונית, ליחידים הם מתירים, אפשר להיכנס, זה לא סגור, למבקרים הם מתירים להיכנס, האם בתור יהודי יורה שמיים אני יכול לעלות להר הבית, להתבודד, אפילו לא להיכנס לתוך המסגד, בכלל הרב עובדיה כותב שמסגדים אפשר להיכנס אליהם, ולכן הוא מתיר להתבלל במערת המכפלה באוהל יצחק. אוהל יצחק זה מקום שכל כולו מלא בכתב ערבי אומנותי על הקירות. זה מסגד מובהק לכל דבר. ובכל זאת, הרב עובדיה מתיר, כיוון שהמוסלמים הם לא עובדי עבודה זרה. ציץ אליעזר מאידך אוסר. וציץ אליעזר, רבי אליעזר וולברג, הוא כותב לעדיה שאי אפשר להיכנס למסגדים, וממילא הוא לא מתיר להתפלל במערת המכפלה. ואנחנו בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק א' סימן כ' ג' הערכתי הרבה האם הנוצרים הם עובדי עבודה זרה, כי גם היום הנוצרים מנהג אבותם בידם, כמו שכותב יורה דעה מרן סימן ק' מ' ח' שמנהג אבותם בידם. אז אולי גם בנוצרים יש מקום להקל, אבל כיוון שהנוצרים הם ודאי עובדי עבודה זרה שמאמינים בשילוש הקדוש, ובפרט הקתולים שמאמינים בכל מיני פסלים וצלמים למיניהם, אז זה אף אחד לא העלה על דעתו שמותר לנו להתפלל בכנסייה. אדרבה, יש מהפוסקים שכתבו שכל יום שהוא נכנס לכנסייה, אפילו סתם לביקור, חייב לעשות תענית כל ימי חייו כשהגיע אותו התאריך. אבל מסגד זה ודאי לא בית עבודה זרה, וממילא הרב עובדיה מתיר להתפלל מנחה וערבית במסגד. אפשר, אני לא ממליץ לאף אחד להיכנס למסגד להתפלל מנחה ערבית, לא בטוח שהוא יצא מהתפילה הזו, אבל אפשר, ולכן למסגד אל-אקצה בוא נגיד שאנחנו לא ניכנס, אבל למה לא להיכנס לכיפת הסלע? דיברתי בשבוע שעבר שהסברתי שהכיפה שנמצאת במרכז הר הבית, שמה האבן שממנה הושתת העולם, אבן השתייה, כמו שמוכח מהגמרא במגילה בדף זין, וממילא מה הבעיה להיכנס לשמה? וגם אם תרצה להיכנס למסגד, הרי לפי הרב עובדיה, שהוא כמובן מביא ראשונים, זה רמב"ם מפורש שהוא מביא, והבאתי את זה בשו"ת שלי, את הרמב"ם הזה, באותו סימן שהזכרתי, בחלק א' יורדיה סימן כ' ג', מותר להיכנס למסגד, אז אולי יהיה מותר לנו גם להיכנס למסגד אל-אקצה, לעשות ברכות לעילוי נשמת המביא את האוכל, אולי לעילוי נשמתו. אבל על כל פנים, אנחנו רוצים לדעת אם מותר לנו להיכנס, זה מקום גדול, זה מקום רחב, האם מותר לי לשבת בפינה, מזרחית, צפונית, צפונית, מערבית, מערבית, דרומית, לא משנה, אם מותר לי להיכנס למחילות שמתחת להר הבית, אני לא מדבר על לטוס מהליקופטר מעל הר הבית, בגלל שזו סוגיה שהיא בכלל לא ברורה. והם כתבו בזה אחרונים, והרב עובדיה יש לו תשובה בזה בחלקי סימן כבב, לאחד האותיות שמה ביורי דעה, הוא מביא גם כן את הסוגיה הזו. ואנחנו היום רוצים לצאת למסע, מסע מעניין, מאוד מרתק, האם מותר לנו לעלות להר הבית בזמן הזה. אז קודם כל, התשובה לשאלה הזו נעוץ, התשובה נעוצה בספק האם הר הבית היום הוא קדוש או לא קדוש. זהו זה, זהו. הר סיני ודאי הוא לא קדוש, נגמר. במשוך הקרן ביובל, הם יעלו בהר, הקדוש ברוך הוא אמר, שלא, כי ירוי הוא רע, עושה כל יסכל, עם איש, עם בהמה, אף אחד לא ייגע בהר, אבל במשוך הקרן ביובל, הם יעלו בהר, ברגע שיהיה תקיעה ארוכה, טוטו, זה אומר שהשכינה מסתלקת מהר סיני, ואז יכולים כולם לעלות בהר, טיילים הולכים אחרי הצבא, חיפשו את הר סיני, יש אומרים מצאו את הר סיני, אפשר לראות כל מיני צורות של סנה על האבנים שם, ושאתה שובר את האבנים רואה צורות של סנה בתוך האבנים, מה שמדהים שלא מוצאים את זה בשום מקום אחר. יש כל מיני מדענים שהביאו כל מיני מכונות טכנולוגיה עצומות שיכולות לקלוט קולות שהיו שם. כי יש דבר שנקרא רשימו, לא רק מבחינה רוחנית, גם מבחינה גשמית. אם היה באיזה מקום נפל אטום, אפשר למדוד עם מכונות את הרשימו של הקולות והצלילים שהראו שם, ומראים שהיו קולות וצלילים לפני 3,000 שנה, דברים מדהימים. אין לי זמן להתעסק בסוגיה הזאת. הר סיני הוא לא קדוש היום, וממילא בעיניי היה פלא פלאות. מה פתאום הקדוש ברוך הוא הביא את התורה על הר סיני? היה צריך להביא את התורה על הר הבית. על הר הבית היה צריך להביא את התורה. הר הבית הוא קדוש, אבל הר סיני קדוש? מה יש בו שם? כלום.
וכאשר דימיתי כן מצאתי, יונתן בן עוזיאל כותב, פלא פלאות, ועשה אתכם על כנפי נשרים, כותב יונתן בן עוזיאל, שביום שהם היו צריכים לקבל את התורה, הרים את כולם לירושלים, להר הבית, קיבלו את התורה על הר הבית וחזרו כולם למדבר סיני. זה פלא עצום שכותב יונתן בן עוזיאל, לא מצאתי לו חבר, אבל יונתן בן עוזיאל זה תרגום בוודאי שהוא מוסכם על כולם, כמו שמוכח מהגמרא בג' עמוד א' במגילה, אבל אנחנו הולכים בפשט הדברים, בפשט הדברים כולם הבינו שקיבלו את התורה על הר סיני, ואם קיבלו את התורה על הר סיני, הר סיני לא קדוש. הר הבית, האם הוא קדוש היום או לא? הקידוש של הר הבית, איך מקדשים את הר? מי הראשון שעלה על הר? אז כולם מכירים, אברהם אבינו, ואת הסיפור הידוע שהוא עקד את הבן שלו, ומשם האדם הראשון הקריב קורבנות, ונוח הקריב קורבנות. ההיסטוריה התאונה מאוד של הר הזה, הוא פשוט חולש על פני 6,000 שנה שהעולם קיים, עוד מנוח ועוד מהאדם הראשון. יש לנו היסטוריה ומגעים עם הר הבית, אבל איך הער נהיה קדוש? איך מקדשים את הער? איך מקדשים? שלמה המלך הוא הראשון שבנה את בית המקדש, אחר כך בא עזרא בבית שני, ובנה ביחד עם עולי בבל את הער. איך מקדשים את הער? אני מדבר עכשיו על תקופת שלמה המלך. הוא עלה להער, בנה את הבית, הבית נהיה קדוש. ממה מורידים קדושה? איך מורידים קדושה להר? איך מורידים קדושה להר סיני כדי לקדש אותו בקדושת השכינה, שאני אגיד שמעכשיו הוא קדוש? איך בנית בית, זהו נהיה קדוש? אז הגמרא אומרת, המשנה במסכת עדויות, בפרק ח' משנה ו', אומרת המשנה, קודם כל אתם צריכים לדעת שהר מתקדש על ידי העמדת מחיצות. ככה הוא מתקדש. ברגע שהעמדנו את המחיצות במיקום המדוקדק, והרמב״ם כותב שזה חייב להיות מכוון, הוא דווקא מדבר על המזבח, אבל אני מדבר גם על מידות בית המקדש, הכל מיד השם עלי השכיל, כל מעשה הבית. דוד המלך אומר שאת כל הבית, את כל מי היה הארכיטקט, מי היה אדריכל, קודשא בריחו, ואת הכל הוא צפה ברוח הקודש וקיבל את הכל מהקדוש ברוך הוא, ולקח את המידות של הבית, ברגע שעמדת תקטלים, תבילונות, בלשון המשנה זה נקרא קלעים, ברגע שעמדת אותם במיקום המדויק שלהם, אוטומטית שכינה עכשיו מהעליונים יורדת לשכון בתחתונים, שהם עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ברגע שהעמידו את הקטלים. ויותר שאין לגמרא, יש לה רק משנה, ורבן יוחנן בן זכאי אחרי שנחרב בית המקדש, זה כמובן משנה יותר מאוחרת, את המשנה כתב אותו רבי יהודה הנשיא, אבל את מסכת עדויות, רבן יוחנן בן זכאי אחר כך היה צריך לגבות עדויות מכל מיני אנשים, מה הם ראו בזמן הבית, מה הם שמעו, איפה הם היו, ולכן היא נקראת מסכת עדויות, על כל מיני עדויות שאנחנו שומעים מכל מיני אנשים שהיו בהר הבית. ובפרק ח', זה הפרק האחרון, משנה ו', זה ממש משנה לפני האחרונה, אנחנו מוצאים מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע, שכשעלה עזרא מבבל בפעם השנייה, נחרב הבית על ידי נבוכדנצר, שורש נחש יצא צפה עם אח שמו. בסדר הדורות כותב, שלמה המלך התחתן עם מלכת שבא, הביא ממנה בת, הבת הולידה את נבוכדנצר, והוא החריב את בית המקדש. יוצא לפי זה שמי שהחריב את בית המקדש היה הנכד של מי שבנה את בית המקדש. מי בנה את בית המקדש? שלמה. מי החריב את בית המקדש? הנכד של שלמה המלך. לכן ביום שנשא שלמה את בת פרעה, נעץ גבריאל יתד בים, ומזה התחיל להיות אי, ומהאי הזה נהיה איטליה, ואיטליה הזאת, שם יש את רומא, ושם יש את הוותיקן, והכל התחיל מהיום שהוא נשא את בת פרעה. הרבה צרות, הרבה בעיות התחילו מאז. תפתחו עין עמוד ב' במסכת סנהדרין, ותראו שם שיש שם איזה עניין שקשור לזה, עם בת פרעה כשהוא נשא אותה, אני לא רוצה להיכנס לסוגיה. יוצא מכאן רבותיי, שאחרי שנחרב הבית בפעם הראשונה, עלה עזרא מבבל. והוא עלה ביחד עם חכמים, עם נביאים, חנניה מישאל ועזריה היו באותו דור והם היו נביאים בוודאי, וכשהם הגיעו לשם הם החליטו להרים את הבית. אבל מערכת הבנייה אז הייתה מסועפת, הייתה מורכבת, הייתה קשה, זה לא כמו היום, כמה שאתה משלם תוך שבועיים אנחנו מעמידים לך פה בניין. היום הבנייה רצה בגלל שיש גם טכנולוגיה, יש דחפורים, יש אנשים, וגם הדבר הכי מזיז עניינים זה כמובן ירקרק חרוץ,
אז רצו להקים את הבית, אבל הבית היה מסובך להקים אותו, והיה צריך הרבה שלבים. ובזמן הזה אין קורבן, אין קורבנות. אז עזרא נכנס קצת לפלונטר, לדילמה. אנחנו רוצים להקריב קורבנות, אבל עדיין לא הספקנו לגמור את בניין בית המקדש. איך נקריב קורבנות? איך נקריב קורבנות? כאן נחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע, מה עשו תרם הבנייה של בית המקדש במלואה? איך הקריבו? אומרת הגמרא, אמר רבי אליעזר, שמעתי כשהיו בונים, הכוונה הבונים בזמן עזרה, כשהיו בתהליך של הבנייה, באיכל עושים קלעים לאיכל וקלעים לעזרות. זאת אומרת, לשיטתו, אם אין קלעים, מה שהזכרתי מחיצות, לא היו עושים את זה עדיין מבנייה, מחומר. כי עד שאתה תביא לבנים, עד שאתה תביא מלט, עד שאתה תביא בנאים, זה לוקח זמן. ובזמן הזה אנחנו על הר הבית. אז חבל על הזמן, כל יום שעובר מפסידים את הקורבנות. מה עשו? העמידו אוהלים, קלעים זה וילונות, שמו אותם בדיוק במיקום הנכון, ירדה הקדושה באותו רגע, כשירדה הקדושה באותו רגע, האר קדוש, אפשר לעלות, אפשר להקריב, זה לא נקרא במה, זה לא נקרא הקרבה בחוץ, זה נקרא על הר הבית, נגמר. הבנתם מה שאומר רבי אליעזר? ברגע שעלו לעזרה מבבל, יחד עם הסיעה שלו, סיעתו, עלו לשם, העמידו קלעים, מיד ירדה שכינה, כי הם ידעו בדיוק איפה להעמיד את הקלעים ובאיזה צורה ואיזה אופן, זה הרעיון, ירדה שכינה, אוטומטית יכלו להקריב קורבנות, ועם הזמן התחילו לבנות הבית. אבל לא התבטלו בזמן הזה מהקרבת הקורבנות בגלל חיסרון הבנייה. ברור עד כאן? אתם איתי? ברור. רבי יהושע חולק עליו, שמעתי שמקריבים אף על פי שאין בית. מה אומר רבי יהושע? לא צריך קלעים, לא צריך קלעים. מי קידש את הבית? שלמה. כששלמה קידש את הבית והוא שם את המחיצות הבנייה שלו, הוא הוריד את השכינה. נחרב הבית, האר עדיין קדוש. ברגע שהיא החליטה שזה הנסט, זה הקן שלה, היא נשארת שמה. ולכן המחלוקת בין רבי אליעזר לרבי יהושע היא מחלוקת שורשית, האם קדושת הבית פקעה עם חורבן הבית הראשון בעת נבוכדנצר כשהחריב את הבית, האם פקעה הקדושה או לא פקעה הקדושה? לשיטת רבי אליעזר, שאומר ששמעתי שהיו עושים מחיצות, עושים קלעים, זאת הקדושה פקעה או לא? פקעה או לא? פקעה, בשביל זה צריך לשים מחיצות. אבל לשיטת רבי יהושע, שמעתי שמקריבים אף על פי שאין בית, לא צריך מחיצות, לא פקעה הקדושה. ברגע ששלמה הוריד אותה, האר קדוש, וממילא כבר לא צריך להביא, לא צריך להביא מחיצות, תקריבו גם בלי קלעים, תקריבו גם בלי אוהלים, אין בעיה. הבנתם את המחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר? איתי? יופי. בסדר, תכף נדבר על הגדרות, אבל זה הרעיון. יפה. בדעתו של רבי אליעזר יש מחלוקת בגמרא. אני הסברתי לכם את זה ככה כדי שלא תסתעפו יותר מדי, אבל בואו ניכנס לעומקם של דברים. יש מחלוקת בגמרא. אני רק רוצה לחדד לכם עוד פעם, תהיו איתי כי אני הולך לבנות על זה. מחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע, האם האר קדוש בזמן עזרה לפני שהוא בנה את הבית. אחרי שהוא בנה את הבית כולם מסכימים שהוא קדוש. אני מדבר לפני שנבנה הבית. רבי אליעזר אומר שהאר לא קדוש, לכן צריך לבנות קלעים ואז לבנות. ורבי יהושע סובר, שמעתי שמקריבים אף על פי שאין בית, לא צריך לבנות מחיצות. האר עדיין עודו בקדושתו עומד, תשאיר ותבנה גם בלי בית. זה ככה הסברתי לכם בקלות את המחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע. אבל על רבי אליעזר הזה נחלקו בגמרא מה הוא סובר. שבועות דף תזיין עמוד ב', יש אומרים שכמו שהסברתי לכם לפני, שהוא חולק והוא אומר צריך לשים מחיצות כי הקדושה של האר פקעה. ויש מי שאומר בגמרא, הוא לא חולק על רבי יהושע. הוא מסכים עם רבי יהושע שהקדושה נשארה ולא צריך לשים מחיצות. אז למה שמו מחיצות? הוא אומר מה היה? אני ראיתי בעיניים שעשו, מעיקר ההלכה לא היו צריכים לעשות, אז למה עשו? צניעות באלמה. אבל באמת, גם הוא סובר, לפי השיטה השנייה, גם הוא סובר שהבית עדיין קדוש, האר עדיין קדוש, ולא צריך לעשות מחיצות. עד כאן ברור? אז כבר יש לנו תנא וחצי.
נקרא לזה ככה, תנה וחצי שסובר שההר עדיין קדוש. וכמה סוברים שההר כבר נפקעה קדושתו בעת חורבן נבוכדנצר שהחריב את הבית? חצי תנה. ולמה אני קורא לזה חצי תנה? כי זה מחלוקת, כמו שהסברתי לכם עכשיו. אז אם זה ככה, זה היה בנבוכדנצר, מי אמר לך בבית שני? זה אותו כנל, זה אותו כנל. האם בחורבן הבית שטיטוס החריב את הבית פקעה הקדושה? או שמא לא פקעה הקדושה ונשארה על ההר, אף על פי שאין בית. זה נפקמינה להיום אם אנחנו רוצים להקריב קורבנות. אם אנחנו רוצים היום להקריב קורבנות, אם הלכה היא כמו רבי יהושע וכמו חצי רבי אליעזר, ממלא ההר קדוש אפשר להקריב קורבנות. אבל אם הלכה היא כמו חצי רבי אליעזר שסובר שלא מקריבים כי ההר נפקע קדושתו בעת שבאו גויים וחיללו הוא, ממילא אי אפשר להקריב קורבנות בזמן הזה. הנפקמינה לדידן אם אנחנו יכולים לעלות להר. אם ההר בקדושתו אנחנו כולנו טמאי מתים, אין לנו אפר פרה אדומה, אז ההר קדוש, אסור לנו לעלות. מה נראה לפי זה? שאסור לנו לעלות, כי יש לך תנה וחצי שסובר שאסור, שההר עדיין קדוש. אם ההר קדוש, מי שיעלה היום להר הבית, לפי הפשט, תכף נראה יותר פלפולים, לפי הפשט חייב קרת, כי אין לו אפר פרה אדומה. אבל לפי חצי דעת רבי אליעזר, ההר נפקע בקדושתו, ומי שיעלה שם, זה בדיוק כמו שהוא עולה להר תבור, להר סיני, שאין שם כבר קדושה. עד כאן רבותיי הצגת הדברים. יש עוד מקור במסכת זבחים בדף סמך בית עמוד א', שלושה נביאים עלו עמהם מהגולה. רש"י כותב חנניה, מישאל ומלאכי, ואלה היו שלושה נביאים שעלו איתם מהגולה. אחד שהעיד להם על המזבח איפה הוא נמצא, וזה באמת פלונטר, היום אנחנו לא יודעים איפה המזבח נמצא, אז איך תקריב קורבנות היום? וגם הערבים היום לא ייתנו לך להיכנס לשם בכלל להקריב קורבנות. זה לא הפלחים של 66 שמשה דיין זכותו יעמוד לו שהלך ואת המפתחות הביא להם, שתום העין הביא להם, אחרי שחיילים בגולני הכנסו לתוך הר הבית, זה גם עוד קושיה שהם נכנסו לתוך הר הבית וכבשו את הכל. ומסופר עליו גם שהוא היה אספן, ארכיאולוג, שמאוד, כל החצר האחורית שלו מלאה בארכיאולוגיה. איפה? מה, איפה האתיקה ומוזיאון ישראל? מחר את הכל. זה, ההיסטוריה חוזרת על עצמה, יש עוד אחד שמחר את הכל. הנה, שם יושב עכשיו בזה, מעלה לנו את החשמל. עוד אחד מחר את הכל. כל ככה. בכל מקרה, זבחים דף סמך בית עמוד א', אומרת הגמרא, שלושה נביאים עלו עמהם מן הגולה. שלושה נביאים עלו מהגולה. רש"י כותב חנניה, מישאל ומלאכי. אלה השלושה. אחד העיד על מקום המזבח, כי הוא צריך להיות מכוון. אחד העיד על על שמקריבים קורבנות אף על פי שאין בית, ואחד העיד על גודל המזבח. אז הנה יש לנו שלושה, והדעת השנייה שקדושה, שאחד העיד שמקריבים אף על פי שאין בית, זה הולך כמו מי? כמו רבי יהושע וכמו רבי אליעזר, למד דאמר שהוא לא פליג עליו. דרך אגב, אני לא הבנתי את הגמרא הזאתי. לא הבנתי, מדוע היה צריך שלושה נביאים? אחד יגיד את זה, אחד יגיד את זה, אחד יגיד את זה, מה זה הגר? אצל הגר כתוב מלאך הגר, ויאמר למלאך השם, מלאך הגר, ויאמר למלאך השם, שובי אל גבירתיך ויתעני תחת ידה, ויאמר למלאך השם, הנה הנחרה, וילדת בן, ויאמר לה, ויאמר לה, ויאמר לה. רש"י כותב שמה בפרק ט"ז, בראשית, רש"י כותב שמה על כל אמירה מלאך. למה מה? פה היה צריך על כל אמירה מלאך, שהיה צריך להתחנניה, מישאל ומלאכי, שיעמוד נביא אחד ויגיד את שלושת הדברים, ומה צריך שכל אחד יבוא ויגיד משהו אחר? אולי צריך לומר שהקדוש ברוך הוא רצה לתת גדולה לכל אחד, כמו ש... איך יכול להיות שמשה רבנו נשכחה ממנו ההלכה שהבועל הרמית קנאים פוגעים בו, סנדרין דף פי בית, כדי לתת לפנחס גדולה? איך יכול להיות שמשה רבנו לא חשב לעשים שרי מיסים, שרי אלפים, שרי מאות, עד שבא יתרו ואמר לו? למה? לתת ליתרו גדולה. איך משה רבנו לא חשב להפוך את הסדר, הוא הפך לו את הסדר שם בברכות דף נוני עמוד א', אמר לבצלאל סדר לעשות קודם כל ארון ואז כלים ואז משכן, ובצלאל אמר לו, לא יכול להיות בעולם שזה הסדר שאמר לך השם, אלא קודם כל עושים משכן, ואחרי שיש בית עושים ארון ואז כלים, ואז שואל אותו משה, וכי בצלאל הייתה? איך משה רבנו התבלבל? לתת גדולה לבצלאל, לתת גדולה ליתרו.
יתרו, לתת גדולה לפנחס, אולי גם כאן, לתת גדולה לחנניה, מישאל ומלאכי, כל אחד מגיע לו הגדולה שלו, אולי זה הטעם למה לא נאמרו כל השלושה ידיעות האלה על ידי נביא אחד. בכלל לא הבנתי, הנביאים האלה מאיפה הם באו? עלו מבבל, מה? ומבבל אפשר להיות נביא? אין נבואה בחוץ לארץ. מה? הוא אומר, איך אומרת הגמרא? שלושה נביאים עלו עמהם מן הגולה. יש בגולה נבואה? אין נבואה בגולה. איך מצינו על יחזקאל? אומר הזוהר, היו היה על נער כבר שכבר הייתה עליו נבואה בארץ ישראל, לכן הוא יכל להתנבא בחוץ לארץ. אותו דבר מצינו על יונה, בן אמיתי. איך הוא התנבא בתרשיש וירד בספינה והלך לחוץ לארץ? איך? הוא התנבא בארץ ישראל. אז הוא יכל להתנבא שם. נו, מה תגיד אל משה רבנו? איך הוא התנבא בסיני במדבר? זה כבר לא קשה, כי כתוב במשנה, במדרש, עד שלא נבחרה ארץ ישראל, היו כל הארצות קשרות לנבואה. מי שנבחרה ארץ ישראל, כבר אין נבואה בחוץ לארץ. אז איך אומרת הגמרא, שלושה נביאים עלו איתם מבבל, חנניה, מישאל ומלאכי. הם לא יכולים להתנבות בבבל. אז או שצריך לומר שהם נולדו בארץ ישראל וגלו, כי הגלות של בבל הייתה קצרה, 70 שנה, בתום 70 שנה לגלות בבל אפקוד אתכם, כך אומר הקדוש ברוך הוא לירמיה. או שצריך לומר שהוראת שעה הייתה, לעודד אותם, בדיוק כמו שכותב הזוהר שמות בדף A, על יחזקאל הנביא, שהוראת שעה הייתה. על כל פנים רבותיי, להלכה ולמעשה, מה נפסק? האם האר קדוש, הלכה כמו רבי אליעזר, או הלכה כמו רבי יהושע, למען דאמר שהם חולקים. האם הלכה כמו רבי אליעזר או כמו רבי יהושע? רמב״ם הלכות בית הבחירה, פרק ו' הלכה י' כותב הרמב״ם בלשון הזאת, תגידו לי כמו מי הוא פוסק. ובמה נתקדשה בקדושה הראשונה שקידשה שלמה, שהוא קידש העזרה וירושלים לשעתן וקידשן גם לעתיד לבוא. אז הלכה כמו מי? לפי הרמב״ם הלכה כמו רבי יהושע שהקדושה שנתן שלמה לא פקעה, לא פקעה, אני לא צריך בכלל את בית שני, גם בלי בית שני, תדלג על בית שני בהיסטוריה, תחתוך אותו, עדיין הקדושה ששלמה הוריד היא קדושה לשעתה ולעתיד לבוא. ומכוח הפועל יוצא מהקביעה הזאת של הרמב״ם שהלכה כמו רבי יהושע, הוא פוסק מיד בהלכת את ו' בלשון הזאת, לפי כך, מקריבים קורבנות כולם, אף על פי שאין בית. שמעתם מה הוא כתב הרמב״ם? מקריבים קורבנות אף על פי שאין בית. לא צריך לעשות מחיצות כדעת רבי יהושע, כדעת רבי אליעזר, אלא מקריבים קורבנות גם בלי בית. אבל כתוב פתח אוהל מועד. שמקריבים צריך לפתוח את ההיכל, בפרט שעושים פרה אדומה צריך לפתוח את ההיכל. הכל פתוח כבר. הר הבית הכל פתוח, אין מה לפתוח דלתות, אין דלתות, הכל פתוח. כותב הרמב״ם, מקריבים אף על פי שאין בית, ואוכלים מעשר שני בכל ירושלים אף על פי שאין שם חומות. כמו שהר הבית מתקדש על ידי מחיצות, ירושלים מתקדשת על ידי חומות. וכיוון שקדושת האר וקדושת העיר הם עודם בעינם מהרגע ששלמה הוריד ומשך את הקדושה, ממילא הנפקמינות ההלכתיות שאפשר להקריב קורבנות גם שאין בית, ואפשר לאכול מעשר שני בכל ירושלים גם אם אין חומות. כך פוסק הרמב״ם. אבל מה הדין בקדושת ארץ ישראל? מה, תעשה חומה מסביב כל ארץ ישראל? זה קושייה. כותב הרמב״ם, אין קדושה לארץ ישראל. הלכת את זין שמה בפרק ו', אני קורא את הפסוק, את ההלכה. כותב הרמב״ם, ולמה אני אומר במקדש בירושלים, קדושה ראשונה וקדושה לעתיד לבוא? ואילו בקדושת שער ארץ ישראל, לעניין שביעית ומעשרות וכיוצא בהם, אין קדושה לעתיד לבוא? היום שביעית זה רק מדרבנן, שנה הבאה זה שביעית, זה רק מדרבנן, וברוך השם יש לנו הרבה שמיטה, ויש לנו הרבה מה להקל בסוגיית השמיטה, בגלל הקביעה הזאת של הרמב״ם, שהוא סובר, ואחריו הרבה ראשונים, שהוא סובר שהיום קדושת ארץ ישראל היא רק מדרבנן. אבל קדושת ירושלים היא מדאורייתא, קדושת הר הבית היא מדאורייתא, ככה הוא סובר שעדיין הקדושה היא בעיניי, בתוקפה. אומר הרמב״ם, מה החילוק? מה החילוק? מתרץ, לפי שקדושת המקדש לירושלים מפני השכינה, ושכינה לא בטלה מעולם. השימות יהיה מקדשכם, אף על פי שהם שוממים, הם מקדשכם. וכיוון שיש שכינה על הר הבית, ויש שכינה על ירושלים,
גם אם האויבים יבואו ויחריבו את ירושלים, את החומות, ויחריבו את הבית, עדיין שכינה נמצאת. אבל ארץ ישראל זה לא קשור לשכינה. רמב״ם כותב, אבל חיוב הארץ בשביעית ובמעשרות אינו אלא מפני שהוא כיבוש רבים. כל עם ישראל נכנסו לארץ ישראל בתקופת יהושע, כבשו את כל הארץ, וכיוון שנלקחה הארץ מידם, בטל הכיבוש ונפטרה הארץ ממצוותיה מדאורייתא. מדרבנן אני חייבת, אבל מדאורייתא לא. יצא מכאן רבותיי, מדברי הרמב״ם שיש לנו ג' חילוקים, ג' מקומות. הר הבית ירושלים ארץ ישראל ושתי קדושות. הר הבית וירושלים קדושים משום השכינה. ארץ ישראל כבר לא קדושה כי היא לא מטעם שכינה אלא מטעם הכיבוש, וכיוון שנכבשה הארץ מידינו פקעה קדושתה. וגם שהיום הכנסנו לארץ ישראל, קודם כל לא רובנו בארץ ישראל, רוב עם ישראל בנחב, אז כבר אין כאן כיבוש דרבים. ובית, אנחנו אין לנו כוח להוריד את הקדושה, מה שהיה להם כוח להוריד את הקדושה, לכן ארץ ישראל לא קדושה בקדושת השכינה, וממילא מעשרות ושביעית מדרבנן, וכל מה שקשור לירושלים ולהר הבית קדושים. כך פוסק הרמב״ם. כדעת הרמב״ם הולכים רוב רבותינו הראשונים, ואין לי זמן להקריא לכם את הלשונות, אתם תצטרכו ותאלצו או להאמין לי, או לפתוח את המקורות שאני מיד אזכיר, או לחילופין הכי טוב, שו"ת מרכבות ארגמן חלק ח', ושמה כתבתי את התשובה הזאת, הרבה יותר ברוחב, הרבה יותר בעומק, הרבה יותר מסתעפת, עם הערות, עם ביורים, ושם אתם תוכלו לפתוח ולראות את כל הסוגיה הזאת בעניין עלייה של הר הבית בזמן הזה, כדרכי, כמו שאני מסביר בשיעורים, מנסה לעשות את זה ברור, ככה בכתובים, מנסה שהכל יהיה ברור, שלא תלכו איתי לאיבוד, עקב בצד אגודל, ועזרת השם שו"ת מרכבות ארגמן וחלק ח', התשובה הזאת תהיה מודפסת. אז מי הולך כמו הרמב״ם? רבי משה מקוצי בסמג, הסין, קוף סמך ג' תוספות ראש בפסחים פי ב' עמוד ב', וגם ספר החינוך, איך לא הייתם יכולים לנחש לבד, כי החינוך תמיד הולך כמו הרמב״ם, ועוד הרבה ראשונים בקיצור הולכים כמו הרמב״ם, שהלכה כמו רבי יהושע, וממילא אי אפשר היום לעלות להר הבית כי ההר קדוש. עד כאן ברור? סודר, סידרתי לכם את הכל מהמקורות? יופי. מה נעשה שהרעבד חולק על הרמב״ם שם? וכותב הרעבד כך, אמר אברהם, סברת עצמו היא זו. לא יודע מאיפה הוא מביא את החילוקים האלה, כותב הרעבד. סברות שלו, עצמו. דרך אגב, הרעבד היה יותר מבוגר מהרמב״ם. והוא מדבר עליו בלשונות חריפות, שאתה נעתק את הנשמה באיזה זלזול. בזלזול לפעמים הוא אומר, אין כאן חוכמה, מי שלימד לזה האיש לא יודע מה הוא סך, יש לו לשונות חריפים ביותר לרעבד. הוא היה יותר מבוגר מהרמב״ם, הוא כנראה הרשה לעצמו. היה עוד מחלוקת אדירה על הספרים של הרמב״ם, בהזדמנות נדבר בלי נדר. סברת עצמו איזו, לא ידעתי מאין לו, ובאמת אין חילוק בין מקדש לירושלים לשאר ארץ ישראל. ככה הוא אומר, אין חילוק בין מקדש לירושלים לשאר ארץ ישראל, אלא כולם לא קדושים. כך סובר הרעבד. זאת אומרת, הרמב״ם אמר, ארץ ישראל לא קדושה, ירושלים והר הבית קדושים. הרעבד אומר, לא, לא רק שארץ ישראל לא קדושה, גם ירושלים וגם הר הבית, גם הם לא קדושים. ממילא חותם הרעבד, ולא עוד אלא שאני אומר שאפילו לרבי יוסי דאמר קדושה שנייה קדושה לעתיד לבוא, לא אמר אלא לשאר ארץ ישראל. אבל לירושלים ולמקדש לא אמר, לפי שהיה יודע עזרא, שהמקדש וירושלים עתידים להשתנות ולהתקדש קידוש אחר עולמי בכבוד השם לעולם. טוב, הוא רוצה להפוך את הרמב״ם ולהגיד, ארץ ישראל כן קדושה, וירושלים והר הבית לא קדושים. וזה בדיוק הפך מה שהרמב״ם עשה. עזבו, לא ניכנס לסוגיה הזאת כדי שלא תלכו לי לאיבוד, רק חתימת הדברים היא בוערת אצלנו. שמעו טוב. חתם הרעבד, כך נגלה לי מסוד השם לעיריו. איך אני יודע? סוד השם לעיריו. כך נגלה לי. ולפי כך, הנכנס אתה לשם, אין בו קרת. כך סובר הרעבד. מדהים, מדהים. הוא מביא גם ראיות, כן, הוא לא... שלא תחשבו, תגידו לי, עכשיו לא בשמיים. הוא מביא ראיות, והוא חותם את הראיות שלו, כך נגלה לי מסוד השם לעיריו. אני לא יודע מה נגלה לו, הראיות נגלו לו מסוד השם לעיריו? או שמה, זה לא נפקא מינה, אבל זה ראיות. יש מה לפלפל בראיות ודחו אותם כבר הפוסקים, אבל הוא מביא ראיות והוא כותב כך נגלה לי מסוד השם ליראב, לפי ככה עולה להר הבית בזמן הזה אין בו קרת, זאת שיטת הרעבד. כותב הרדבז, לרדבז רבנו דוד בן זמרה יש ביורים כמו רשי על כל הגמרא, רדבז על כל הרמב״ם.
הולך מצד ימין שלו, כל הרדבז בהוצאת פרנקל, עשו באמת עבודה יפה, והיום הוציאו הוצאה חדשה, באמת זה יפה, והוא כותב שם הרדבז קצת בציניות, תקשיבו טוב איך הוא קצת יודע, פסקים יודעים כשרוצים ככה לעקוץ בעדינות יפה באלגנט, כן? הוא לא התכוון לעקוץ, אבל תקשיבו טוב. אם נגלה אליו הדבר בסוד השם להיראב, אני מאמין לו. אבל אם היה נגלה אליי בסוד השם בעיריו, לא הייתי סומך על עצמי להיכנס על סמך הגילוי הזה, כי הייתי אומר, לא בשמיים היא. ומידי פלוגתא לא נפיק, עדיין יש מי שאומר שרבי אליעזר כן חולק על רבי יהושע. נכון שזה רק חצי רבי אליעזר, אבל זה רבי אליעזר שכן חולק על רבי יהושע. ואם רבי אליעזר חולק על רבי יהושע, אז ולשיטתו הר הבית עדיין קדוש, וכך סובר גם הרמב״ם, אז אתה בסוגיה, אתה בבעיה, יש מחלוקת רבי אליעזר רבי יהושע, ויש שיטת הרמב״ם שסובר שאסור לעלות להר הבית, ממנו אומר הרעבד, גם אם היה נגלה לי בסוד השם לעיריו, לא הייתי סומך על זה, הייתי חושש לשיטת האוסרים, שמי האוסר? רבי יהושע האוסר, נכון, רבי יהושע, אני מחכה שאתם תתקנו אותי, אני רואה אם אתם ישנים, ברוך השם, ישנים, אתם רוצים גלגולים? מה אתם רוצים? נדבר על גלגולים וכף הקלע, זה אתם תהיו ערים? מה, תתקדמו, תתקדמו. בכל מקרה רבותיי, לפיכך הרב הרדבז קצת דוחה את זה בציניות את השגת הרעבד. ניכר שהרדבז מפרש שהגילוי הזה היה גילוי ב... כוח בלתי קונבנציונלי, ככה הוא מפרש. יש לו עוד לשון כזאת לרעבד, הלכות סוכה פרק ח' הלכה ה', כותב שמה בעניין הדף שנקטם ראשו, כותב הרעבד, אמר אברהם, כבר הופיע רוח הקודש בבית מדרשנו מכמה שנים, והעלינו שהוא פסול. פלא עצום. עכשיו כאן, בישות מרכבות הרגמן חלק ו', חושן משפט סימן ממחץ, נגעתי בלשונות הרעבד, הוא כותב את זה בעוד מקום, אני לא רוצה להסתעף יותר מדי. בלשונות האלה נגלה לי ברוח הקודש, סוד השם ליראב. מה הכוונה? הכוונה שהיה לו הופעה של רוח הקודש, היה לו חיזיון, אליהו הנביא התגלה אליו, הוא ראה נשמות, דיברו איתו, מה זה רבי שמעון שראה את הראיה מאמנה? מה זה סוד השם ליראב שמדבר הרעבד? האם זה הפשט או שמה לא? בכלל לא זה הכוונה. הכוונה סוד השם ליראב, כמו שכתוב בסנדרין צדי ג' והשם עמו, מדבר על דוד המלך, מלמד שהלכה כמותו בכל מקום. הכוונה על ידי, ואני יכול להעיד את זה על עצמי, וכתבתי את זה פשוט בחלק ז' בעניין איך נותנים דרשה. ומישהו שאל אותי איך נותנים דרשה כדי שהדרשה תצא קולחת, עם אמרי מקומות, בשמחה, מרתקת. התשובה קודם כל האם עושים דרשה בעמידה או בישיבה, ואחר כך כתבתי, הבאתי לשונות מרבותינו הפוסקים שסוברים, המקובלים שסוברים שאם אתה רוצה שבאמת דרשה תצא כמו שצריך או התורה תצא קולחת וזורמת, אתה צריך ששכינה תשב עליך. אם שכינה יושבת עליך, היא מדברת, אתה לא מדבר, היא מדברת. אותו דבר ראינו על הפרות, כשהיה ארון הקודש הורה עליהם, הפרות התחילו להגיד שירה, שירו להשם שיר חדש, ניטל הארון מהם, גאו כבתחילה, מו. עוד הפעם, אתה רואה שמה שגרם להם לדבר היה השכינה. ואני מעיד על עצמי, כשאני מתחזק בתורה, בעירת שמיים, באהבה, בדבקות, בדמעות, בהתבודדות, אז אני מרגיש את ההבדל בשיעור, שהשיעור יוצא טק טק טק, מתחברים הדברים טק טק, הכל הולך טוב. אבל כשאני מה לעשות, אני צריך ללכת לעשות קניות גם, ומי יקנה לי אוכל ושתייה אם אני לא אעשה קניות בבית, ואני צריך לקחת את הילדים לפעמים לגנים ולהוציא אותם ולסדר וזה, אז מכורח המציאות מה נעשה, לא כולנו רבי שמעון במערה, אז אני קצת נחלש בעירת שמיים, גועה מו כבתחילה, ואז השיעורים לא יוצאים באותה הדרך. גם כוונה לרעבד, האם הרעבד מדבר על אליהו הנביא, על רעב, או מתכוון, היה לי יום טוב בבית המדרש, כל כך היה שכינה איתי, היה לי סייעתא דשמיא, כיוונתי להלכה, זה מה שהוא מתכוון, סוד השם ליראב, זה מה שהוא מתכוון, הופיע רוח הקודש בבית מדרשנו. הכוונה מתוכי, מתוך ההבנה שלי, מתוך ההתבוננות שלי, וממילא אם תתרץ ככה, אין בעיה לפסוק, אין כאן לא בשמיים היא, כי זה מעשיית הנשמיה הפרטית שהייתה לו, זה לא אליהו התגלה אליו. הבנתם את שתי הצדדים?
הבנתם את הצדדים? ולכן, הבאתי את הצדדים, את המקורות בשו"ת מרכבות ארגמן, חלק בהפכו של משפט סימן ממחת, ושם ציינתי לשתי הצדדים האלה, והרדב"ז כשהוא משיג על הראב"ד, מה הוא מבין? האם הוא מבין זה כמו הדרך הראשונה או השנייה? כשהראב"ד משיג, הרדב"ז משיג על הראב"ד, והוא אומר אני לא הייתי סומך על הגילוי שלי, כי לא בשמיים היא, הוא מבין לפי הדרך הראשונה או השנייה? הראשונה ודאי שיש כאן רוח הקודש, שיש כאן אליהו הנביא, אבל אני אומר שהרדב"ז עשה השגה על הראב"ד, אני יש לי השגה על הרדב"ז, כי אתה מפרש רק לפי מאן דאמר אחד. אבל אני אומר שאולי לפי המאן דאמר השני, באמת היה כאן חדוות התשמטתא, וממילא אין כאן בעיה. על כל פנים רבותיי, נחלקו הרמב״ם והרעב"ד, לכאורה במה שנחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע במשנה, רמב״ם כותב הער קדוש, בגלל שהער קדוש אי אפשר לעלות, כל מי שהולך חייב קרת, אם הוא לא איזו עליו מאפר פרה אדומה, רעב"ד הולך כמו רבי אליעזר, כמו רבי יהושע, שהער לא קדוש, וממילא אפשר לעלות להר הבית בזמן הזה. האם הרעב"ד מסכים לדינה? אני שואל אתכם, למה הרעב"ד חתם בלשון הזאת? זה הציק לי, כשכתבתי לכם את הציור זה הציק לי. כותב הרעב"ד, זה הלשון המדויקת שלו, לפיכך, הנכנס אתה שם, אין בו קרת. זה הלשון. למה הוא לא פשוט כתב? לפיכך, מותר להיכנס לשם. למה הוא כתב, הנכנס לשם, אין בו קרת? מה אתה מדייק? מה אתה מדייק? קרת אין, איסור אחר יש. ככה, אנחנו רגישים מאוד בלשונות, מאוד, אנחנו עוסקים בתורה, אנחנו לא עוסקים במוסך. הופכים להיות עדינים מאוד, כל לשון משנה פה את הדין. לפי כך הנכנסתה לשם אין בו קרת. למה הוא לא אמר מותר להיכנס לשם? היה צריך להגיד מותר להיכנס. אלא חייב לומר שהרעב"ד גם אוסר, אבל אוסר מדי רבנן, מדי אורייתא. הוא לא חייב קראת, אבל איסור דה רבנן יש. ככה היה נראה לי לומר כשלמדתי את זה, וברוך השם כאשר דימיתי כן מצאתי, אמרתי לכם שאתם הולכים בדרך טוב, יש לכם חברים שאתם מוצאים, ומצאתי את ספר החינוך מצווה רשנון דלת עוד זין, כותב ככה חינוך זה הלשון שלו. אבל הרעב"ד לא קדשה עכשיו, ונכנס לשם בתומה אינו חייב קראת, מכל מקום מדה רבנן אסור, אבל מהתורה נראה שאין איסור להיכנס להר הבית בזמן הזה. אתה רואה מכאן שהרדב"ל, החינוך מבין, כמו שהבנתי בדעת הרעב"ד, שאיסור מדה רבנן רק יש. אבל אין כאן איסור לכתחילה שהרעב"ד מטריאל התכנסו להר הבית עכשיו. רק איסור דה רבנן. רבנן אסור לא להיכנס להר הבית. זה לא דורת או כלום. לא, מה פתאום. יש הרבה מה להעיר בזה. הגאון רבי יעקב אטלינגר עליו השלום, רבה של אלטונה, בשו"ת בניין ציון בסימן ב', הוא כותב, נראה לעניות דעתי גם הרעב"ד מסופק אם יש לסמוך על מה שכתב. ולכן לא יתיר להיכנס לשמה, כי מידי פלוקתא לא נפיק. אתה רואה שגם הוא הבין שהרעב"ד מגמגם. מה מוסיף הבניין ציון? וגם אם תגיד שהרעב"ד מתיר לכתחילה, הוא דעת יחידי. וכל הראשונים סוברים, כמו הרמב״ם, שאסור להיכנס להר הבית בזמן הזה, כי יש כאן קרת. רבנו אברהם יצחק הכהן קוק היה דמות פלאית עצומה, ולדעתי לא מספיק מדגישים את הדמות הזאת שהייתה כאן בארץ ישראל, היה ראשון לציון, היה רבה ראשי של ארץ ישראל, היה גאון ברמות מבעילות, ואני לא אומר את זה סתם על כל אחד, בגלל שאתה רואה מהספרים, בבא סאלי היה גאון ברמות מדהימות, ואין לנו שום ראיות מהספרים שלו. אנחנו שמענו, יש הרבה צילומים, יש הרבה ראיות על ניסים, יש הרבה אותות, הרבה מופתים, אבל לא השאיר לנו איזה משהו, שאלות ותשובות בהלכה, שנראה את החשיבה, את העוצמות, והוא היה קדוש, כן? מי שהשאיר אחריו ספרים, אפשר לפלפל ולראות הגדולה שלו בגלל הספרים שלו. רבי אברהם הכהן קוק, הרב קוק הידוע, הוא לא היה רק פוסק, הוא היה גם פילוסוף ואיש רוח ובעל מחשבה, הוא מדהים, דמות מדהימה, וחבל, חבל שלא מדגישים אותו. לא יודע למה לא מדגישים אותו מספיק, צריך להדגיש אותו קצת יותר, אולי יותר רחובות, אולי יותר להזכיר אותו, אולי גם אנחנו לא מספיק מזכירים אותו. שאלות ותשובות, משפט כהן, סימן צדיק וב, כתב קונטרס ענק,
כל כך התייאשתי מהרוחב של הקונטרס עד שכבר הפסקתי לקרוא אותו באמצע, אבל קונטרס ענק על הכניסה לארץ, להר הבית בזמן הזה, ושם באות וב כתב בדעת הרעבד שיש איסור, ואם תגיד איפה האיסור הזה כתוב, אומר יש איסור. איזה איסור? איסור כל דעו. לך תבין מה הוא מתכוון, אבל איזשהו איסור חלף שיהיה כאן, כי לא יכול להיות שהרעבד, לא יכול להיות שהרעבד לא יתבטא בלשון מותר להיכנס, אלא הנכנס אין קראת, בהכרח שהוא סובר שיש כאן איסור. איזה איסור? איסור. איזה איסור? איפה כתוב על ההווה? אבל עצם זה שהוא אמר שהתבטא באופן כזה, מוכיח שהוא לא מסכים להיכנס לשם לכתחילה. עכשיו, בואו תעשו איתי סיכום ותראו כמה ההלכה הזאת עומדת על קרי התרנגולת. אה? בואו תעשו סיכום. רבי יהושע, מה הוא צובר? שער קדוש. ורבי אליעזר, חצי צובר שגם הער קדוש. הרמב״ם הולך כמו זה. רוב הראשונים הולכים כמו זה. רק בא הרעבד וסובר כמו חצי רבי אליעזר. וגם הרעבד הזה מהלשון המגומגמת שלו, יש לומר שהוא לא מתיר להיכנס לכתחילה. שיש רק איסור. איזה איסור? כל דעו. וגם אם תאמר שהרעבד מתיר לכתחילה, הרי כבר כתב הבניין ציון שהוא דעת יחידי. ויחיד ברבים הלכה כמו רבים. וממילא עד כאן לא מצאנו חבר לרעבד, אם הייתי מוצא עוד ראשון, כבר היה לנו חברותה, אם היה לנו עוד ראשון שמסכים יחד עם דעת הרעבד. נו, מה אני אגיד לכם? אז מצאתי, חיפשתי ויגעתי, ותאמינו לי שאני יושב קשה מאוד על השיעורים האלה, קשה ביותר. לא תחשבו שזה בא לי ככה, אני כותב לכם בתוך 5 דקות שיעורים. שעות על שעות יושב לכתוב את השיעורים האלה, ומצאתי מאירי בבית הבחירה. שבועות את זין עמוד א', תראו מה הוא כותב. גדולי המפרשים כתבו, לא יודע למה הוא כותב בלשון רבים, הרי זה רק אחד, הרעבד. איך יצא לו שזה גדולי? הוא היה גדול המפרשים, גדולי. כאילו יש עוד, אולי הוא ראה מה שאנחנו לא ראינו. גדולי המפרשים כתבו שאף בקדושה השנייה לא נאמרה אלא לשאר ארץ ישראל, אבל ירושלים ומקדש יודע העזרה שעתידים להשתנות וכו'. לפיכך הנכנס לשם אין קרקרת, ואיך חותם המאירי, זה השוס של הכל, וחותם המאירי, והמנהג פשוט להיכנס לשם לפי מה ששמענו. עד כאן לשון המאירי שהיה מרבותינו הראשונים, יש לו משקל. המנהג פשוט להיכנס לשם לפי מה ששמענו. מה אני אגיד לכם? לא פשוט בכלל. איזה פשוט? מה פשוט? נגד כל הראשונים. קושיה עצומה, אה? הוא אומר המנהג פשוט, שמשמע ממנו לא רק שאין כאן קרת, שום איסור אין כאן, ואני בתימה על הבניין ציון ועל הרב קוק, איך לא סיימתם למאירי? אז אולי צריך לומר שהמאירי עוד לא הודפס בזמנם. המאירי זה ספר הרבה, הדור הזה זכה להרבה ניצוצי הוד מהשמיים, כשהדפוס התחיל להתרחב והתחילו להדיר, ויצאו לאור הרבה ביורים של הראשונים, של אלה שחיו בדור לפנינו ודור לפני פנינו לא היה. לכן אני שופט לכף זכות את הראיה קוק וגם את הבניין ציון, למה אתם לא מביאים את המאירי כסיוע לרעבד? ועוד יותר אני שופט לכף זכות את הבניין ציון, שהוא כותב שהרעבד דעת יחידי מהמאירי. אתה רואה שהוא כבר לא יחידי, הוא כבר לא הולך בדרך יחידי הרעבד, יש לו גם את המאירי. ויותר תמוע מהכל, המנהג פשוט, אומר המאירי, זה מנהג של הראשונים, מרבותינו הראשונים הוא היה המאירי, להיכנס לשם לפי מה ששמענו. עכשיו, אם למאירי היה השגה על הרעבד, למה אתה יכול להגיד, הוא כתב שהמנהג פשוט, והוא לא סובר כמו המנהג הזה. הוא לא סובר. אז למה אתה שותק? מה, אתה מתבייש? מה, אם למאירי היה השגה, אז הוא יכתוב, המנהג פשוט להיכנס לפי מה ששמענו, וזה לא פשוט. יש רמב״ם ויש 1,000 ראשונים שהולכים כמותו. והוא לא כתב את זה, מה שמע מדשת כי רבנן, שמע מנה ניחה להוא במנהג של הרעבד. רק היה מציק לי הלשון של המאירי, גדולי המפרשים. יש רק גדול אחד שהתיר את זה. עכשיו אולי הוא התכוון, הרעבד הוא גדול, ואני המאירי גם אני גדול.
אז ביחד הסכמנו, ואנחנו גדולי המפרשים, לא נראה לי, לא נראה לי. אבל לכל פנים אולי זה שגרה, שגרה דלישנה. אולי ככה הלשון, שגרת הלשון, גדולי המפרשים כתבו, הנכנס אין קראת, המנהג פשוט לפי מה ששמענו. טוב, הלכתי לבית המדרש, כיססתי על הגילוי הזה כמוצא שלל רב על המאירי, כי אתה חייב לפתוח את כל המקורות. מגילת דף זין, ואת כל המפרשים על מסכת עדויות פרק ח' ושבועות את זין. אתה פותח את כל המפרשים שיש לך בבית. ומנסה לראות מי אמר, מה אמר, לאן נושבות הרוחות, מה קורה. נו, אז כשמצאתי את המאירי הזה, הלכתי לבית מדרש. והראיתי את זה לחברותה שלי, וכל כך התרגשתי שמצאתי את המאירי הזה. אמרתי, וואו, המאירי אומר שהמנהג פשוט היה להיכנס להר הבית. אז הוא בא עם סברה, עקומה כמו מגדל פיזה, אבל הוא בא עם סברה, והוא סובר שהושמתה המילה שלו מהמאירי. ככה אמר החברותה. עכשיו אני אקרא לכם את זה עם ההגעה של החברותה. והמנהג פשוט שלו להיכנס שם לפי מה ששמענו. מה אתם אומרים? אוהבים את ההגעה שלו? קושייה, מאיפה הכנסת את השלו? למה? כי זה מסתדר לך עם הרמב״ם וכל הראשונים? מה? מיד פתחתי לו, אפילו לא מעצבים, אפילו לא ישבתי לו דבר, פתחתי לו את הרמה, יורד אה רשע אינטי צעיף סמך. כותב הרמה כך, אין להגיע שום ספר על פי סברה, כי אם בראיה ברורה שיש בו טעות. יש לך איזה ראיה ברורה? אתה כותב לי שלא כדי שזה יסתדר לך עם כולם? תגיד, המאירי כמו הרעבד ושתיהם יחידים, אבל אתה סתם מכניס לי פה את המילה שלו. הרמב"ן כותב, הגעת ספרים מסברה, עבירה גמורה וראוי לנדות עליה. כך כותב הרמב"ן, מי שיעשה הגעות מהסברות שלו. למה? כי זה לא מסתדר לך, אתה מכניס לי את המילה שלו? נו. ואחר כך ראיתי שהחברותה הוא לא הראשון שהביא את הסברה הזאת. ובצדק תמה על הסברה הזאת הגאון רבי מרדכי פולגמן בשו"ת בית מרדכי, וראיתי שכבר הסברה הזאת מובאת. חלק בית סימן ח' כותב הרב בית מרדכי בלשון הזאת, אי אפשר לקבל את ההשערה המוזרה הזאת ולשבש את דברי המאירי, כי כתב היד של המאירי על מסכת שבועות הוא יחיד בעולם. אין כמה כתבי יד המאירי, זה גרסה ככה או גרסה ככה. יש רק כתב יד אחד של המאירי, והוא נמצא בספרייה מוכרת בעיר פרמה שבאיטליה, ושם כל כתבי המאירי המקוריים והיחידיים, ושם אין שלו. אז בואו נעשה יותר רוקמתה ונגיד שהמדפיס שהדפיס לו את הספרים למד בדיוק רמב״ם ואת הסוגיה, ואמר לא, לא יכול להיות, אני רוצה כמו הרעבד. מחק את המילה שלו, והמאירי כתב, נו קאם און, give us a break. לכן הסברה הזאת די ראועה. מה שמעניין, שמצאתי בפסקי תשובות אורח חיים סימן תו קוף סמך א' הערה 26. אני אוהב את הספר פסקי תשובות, למה הוא מביא המון מקורות, ורואים שזה עמל ולא העתקות. יש לך שמביאים המון מקורות ואתה רואה שהכל העתקות. יש לי גם ראיות להגיד לכם איך היודעים שזה העתקות, אבל אני לא רוצה יותר מדי, כי אחרי זה יגידו שאני אויב שלהם, וחלקם חיים היום בדור. עזוב, לא רוצה אויבים, אין לי כוח. אבל אתה רואה מי עובד ואתה רואה מי מעתיק. נגמר, נגמר. זה... כל תלמיד מתחיל ישר רואה שהוא יעתיק מהו, והוא יעתיק מהו, והוא יעתיק מ... לא רוצה עוד להגיד יותר מזה. על כל פנים, כותב ככה, הפסקי תשובות. יש שתולים עצמם לעלות על הר הבית, ותולים על המאיר שכתב המנהג פשוט להיכנס שם לפי מה ששמענו. תקשיבו טוב את הלשון שלו עכשיו. ויש הוכחות מוצקות שטעות דפוס היא, ונשמתה התיבה שלא להיכנס, שלא. עד כאן הלשון שלו. עכשיו אני תמע, איזה הוכחות מוצקות הוא מדבר? הוא אפילו לא הביא חצי הוכחה שמה. ועד רבה, הבית מרדכי כתב שמכתב היד היחיד של המאירי באיטליה מוכח לעדיה שכתוב בלי שלו. אז על מה מדבר הפסקי תשובות? ראיות מוצקות. איזה מוצקות? ואם יש ראיות מוצקות, תביא אותם, תביא. ולכן יותר נראה שהמאירי הולך כמו הרעבד. עדיין יש לומר שאם הדברים נכונים, כמו הווייתם, המאירי צודק. באמת, זה כמו, הוא הולך כמו הרעבד, והמנהג פשוט לעלות להר הבית. מה תעשה עם המנהג? מה תעשה עם המנהג הזה הפשוט?
מה תעשה? הרי כתב המאירי שככה נהגו בתקופתו. אז יש מקום להעיר על המנהג הזה. שוט ציץ אליעזר, רבי אליעזר וולברג, גם הוא כתב שמה תשובה 47 עמודים, כבר לא התרעשתי באמצע. יש תשובות שלפעמים אני מרגיש רחמנות על אלה שאני כותב להם תשובות, שהתשובות שלי ארוכות, ואז כשאני רואה תשובה 47 דפים, אני אומר, מה, אני קצרן. אני קצרן, אבל 47 דפים, כתב ציץ אליעזר חלק א', סימן, חלק י' סימן א', כותב שמה שדברי המאירי נכונים, בוא נגיד שהמאירי צודק. והמנהג שלו צודק, וההלכה כמו הרעבד, בסדר? נגיד. כותב הציץ אליעזר שזה נכון דווקא כל עוד לא נמצאו מקום המקדש בידי הגויים. אבל כשחזר המקדש להיות תחת ישראל, כמו בזמננו, אז יש לומר שגם הרעבד והמאירי יודו שחזר האיסור. לא יודע. ככה הוא אומר. ככה הוא אומר. אז אני שאלתי, אחרי המחילה הגדולה מהציץ אליעזר, שאתה רצית להגיד שהיום הר הבית בידינו, אני אומר, אין בדיחה יותר גדולה מזו שהר הבית בידינו. איזה בידינו? מי ששולט שם היום זה הוואקף המוסלמי, והם מכתיבים את הטון, והייתה, כבר הזכרתי את זה ברמז שבוע שעבר, שערוריה בקיץ תשין סמך, שאדון אהוד ברק, שהוא היה ראש ממשלה דאז, לא עשה כלום על הפגיעה שהיה חפירות בוטות וגסות, ופגיעה בכל קודשי ישראל וכל הארכיאולוגיה שהייתה שם במשך למעלה מ-2,000-3,000 שנה שחיכתה לנו הארכיאולוגיה הזאת. הם הביאו דחפורים ושופלים, והכנסו עם כלי משחית הר הבית, המוסלמים בפינה של הר הבית. מלפני שנת תשין סמך ואחרי תשין סמך, תראה איך זה נראה. ובלי לשאול אף אחד, קצוץ על המדינה, על הראש ממשלה, על משרד הארכיאולוגיה, על כולם, נכנסו, מה בא להם עשו שם המוסלמים, חפרו את הכל, שברו קדים, העלימו ראיות מתקופת בית שני, שלא ידעו שזה, שלא ידעו שזה חזקה, שלא יהיה לנו חזקה בגושפנקה וקושן, שהמקום הוא שלנו, וממשלת ישראל, עכשיו התאגדו סופרים, אנשי רוח, חילונים, אני לא מדבר דתיים, דתיים בטח שהתאגדו, חילונים, אנשי רוח, פוליטיקאים, מי לא, יש עצומה, אני ראיתי אותה חתומה, אולי איזה 120 אנשים, לא חשודים על דת, 120 אנשים, שביקשו מאהוד ברק, תעשה טובה, תעצור את החפירות בהר הבית, ומה הוא עשה? אסלמה, אסלמה, שלא יהיה אסלמה, זה סיגר. זה סיגריה, יש סיגרים ושמפניה סגולה, זה מלחם בלבד. ורודה, יופי, הלוואי גמרות הייתם מתקנים אותי ככה. ורודה. בושה וחרפה, כדי בזיון בקצף. ועל זה כל האפר הזה נהיה פרויקט סינון האפר מהר הבית. התחילו להביא עם מים, זה סינון, והתחילו לסנן ומצאו שם דברים ארכיאולוגיים. הכל נרמס, בקיצור, הכל נרמס. אז רבותיי, נו באמת, אז מי שולט בהר הבית? היהודים שולטים בהר הבית? אם כבר, הם רק מפגינים נוכחות ישראלית, רשמית, אבל שליטה? ממילא לא. ממילא הסברה של הציץ אליעזר לא כל כך עומדת במבחן המציאות. אז לא יודע, באמת צריך להבין מה הוא כותב שם. פלא פלאות מה שמצאתי למאירי. עכשיו תקשיבו טוב. המאירי, סוף מסכת עדויות. עכשיו, איפה זה סוף מסכת עדויות? זה המשנה שאנחנו מדברים. איפה המאירי כתב שהמנהג פשוט ועל גדולי המפרשים? זה בחידושים שלו על מסכת שבועות עדיין. אז אמרתי, אני חייב לראות מה הוא כתב במסכת שבועות, עדויות. הלכתי, פתחתי מסכת עדויות ונעמדתי דום. ושפשפתי את העיניים ואמרתי, אולי יש טעות במאירי. ואז נזכרתי, לא, אי אפשר, אין טעות במאירי, כי הכתב יד שלו זה יחידי באיטליה. נו, נו, מה כתב המאירי? פלפל, פלפל, זה המסקנה. לעניין פסק הלכה? ברור, כרבי יהושע בירושלים והמקדש.
וואט? לעניין פסק הלכה? כרבי יהושע בירושלים והמקדש. וואט? רגע, לא הבנתי, מה הוא כותב פה? שהלכה כמו מי? כמו הרמב״ם, זה מה שהוא כותב. ומה הוא כתב בבית הבחירה במסכת שבועות? הלכה כמו הרעבד, וזה המנהג כמו הרעבד. אז אני לא מבין, מה הולך כאן, מה הולך? מה הולך? אז אמרתי, אולי צריך לומר שבמסכת שבועות הוא עדיין לא ישב על ההלכה הזאת כמו שצריך. אז הוא כתב, זה המנהג, הוא עדיין לא חיווה דעתו. אבל אחרי שהוא ישב על הסוגיה קצת יותר במסכת עדויות, הוא אמר הלכה פשוטה כמו רבי יהושע, שהולך כמו הרמב״ם, הולך לפיו, שבאמת אסור לעלות להר הבית. אבל זה דוחק, אבל זה דוחק. אולי הפוך, אולי תגיד הפוך. בהתחלה הוא כתב את מסכת עדויות, ואחרי זה הוא כתב את הפירוש שלו על מסכת שבועות. מה נענה על זה? קושיה. קושיה, אבל אתה צריך לכתוב במשנה האחרונה עיקר, ואף על פי שכתבתי במסכת שבועות, ואף על פי שכתבתי במסכת עדויות כך וכך, משנה האחרונה עיקר, ומודים דרבנן אני שבחה, תצייר את זה, תסביר מה הולך, מה דעתך? לא יודע, אבל מה שאתה רואה מכאן, שאותו מנהג פשוט, גם לפי המאיר היא כבר לא פשוט בכלל. אתה רואה שגם זה יש מקום לגמגם בו. רבותיי, מישהו שמח על המאירי הזה? האם מישהו שמח על המאירי ועשה הלכה למעשה ועלה על הר הבית? אז כן. בשנת תפרש חב זין היה גדול הנדיבים בדורו ודורות עולם סר רבי משה מונטיפיורי. הוא היה עצום וגדול, ושבע שכונות בירושלים הוא בנה מכספו חינם אין כסף. אמר ליהודים, פה הוא תתגוררו. השכונה הראשונה מחוץ לחומות הוא בנה אותה. משכנות שעננים, ימין משה, זה היום רק הסוסייטי יכולים להתקרב לשם. אתה פותח, רואה את המגדל, את החומות, יש לך שם הקדושה. סר משה מונטיפיורי בנה גם את קבר רחל, הוא בנה גם את האבנים הקטנות שנמצאות למעלה בכותל המערבי, כדי שהישמעאלים לא ידעו אבנים מלמעלה על המתפללים היהודים למטה. הוא עשה הרבה רבות ונצורות בשביל עם ישראל, והיה אדם מאוד מאוד גדול. הוא החליט על דעת רבו דוקטור לוי, זה היה השם של, ככה הוא מציג את הרב שלו, דוקטור לוי, כנראה שהוא היה דוקטור ורב, שמותר להיכנס להר הבית בהלכה כמו הרעבד, ולכן נכנס סר משה מונטיפיורי להר הבית בשנת תפרש חב זין, ואני אכתוב, אני אקרא לכם מה שכותב בספר שערי ירושלים שערי. השר רבי משה מונטיפיורי היה יהודי הראשון מחורבן הבית עד שנכנס למקום המקדש. קודם כל זה לא נכון בכלל, מה שהוא כתב. שהוא היהודי הראשון שנכנס להר הבית מאז החורבן, ומה עם החיילים? היו לפניו או אחריו החיילים? והיו ציונים שעלו לשם הרבה. לא נראה לי בכלל שהוא היה הראשון שנכנס להר הבית, נגיד. ועשה נגד רצון כל היהודים שהיו בירושלים, ועתרו בו, ואמרו לו שאסור להיכנס לשם, כי כולנו טמאי מתים. עד כאן, גם בספר וילקט יוסף מחברת י' ג' סימן קוף למדלד, הוא מביא את הסיפור הזה, שמעתי מהרב הגאון רבי אריה לייב, שכל התקיפות של רבי שמואל סלנט אצל השר משה מונטיפיורי, הוא היה תקיף איתו, משום שהוא הוכיח אותו על פניו, שהוא נכנס להר הבית. ורבי משה מונטיפיורי לא רק שלא שנה את רבי שמואל סלנט, עד רבה אהב אותו, והיה ממלא כל משאלותיו. אתה שומע מה היה? ממלא כל משאלותיו. הוא היה מוכיח אותו, למה עלית להר הבית? עכשיו סר משה מונטיפיורי, תגיד, זה חצי ביל גייטס. טוב? עכשיו חצי ביל גייטס, שעכשיו אוהב אותך וחבר שלך, והיה ממלא כל משאלותיו של רבי שמואל סלנט רק על התוכחה שהוא נתן לו. אז תראה איזה יופי. תמשיך, תמשיך כך. נראה מה היה הסוף שלך. בספר לשד השמן כותב שכל הרבנים, שהיה הרב בירושלים, קראו אותו רבי יוסף משה מליסה. ככה מביא במלכי בקודש עמוד מ"ג, ורבי משה מליסה עמד עם שופר ונידע את סר משה מונטיפיורי, וסר משה מונטיפיורי נבעט ונבעל ואמר שהכל נעשה בשגגה, לא ידעתי ושמחתי על הרב שלי דוקטור לוי, ואני לא ידעתי שזה אסור, ולכן ביקש מרבני ירושלים שעשו איתו חסד ויתירו ממנו את הנידוי, ויתירו ממנו את הנידוי, ואמרו שהשר הצדיק עשה את הכל בשגגה ובתום לב, וממילא אין בעיה לרבי משה מונטיפיורי. כי סוף סוף הורידו לו את הנידוי הזה, ויש מי שאמר שבכלל לא ספרו את הנידוי הזה, כיוון שרוב רבני ירושלים לא חתמו עליו, וסר משה מונטיפיורי, הגמרא אומרת בדף נ"ג במסכת פסחים,
שטודוס איש רומי היה ממלא כיסן של תלמידי חכמים בכסף, ועשו לו לפנים משורת הדין ולא נידו אותו. אתה רואה שמי שממלא כיסן של תלמידי חכמים כסף, עושים לו לפנים משורת הדין. ואני כתבתי במעשה מרכבה, מרכבות הגמול, מרכבה א', גם בעולם הבא, לא רק בעולם הזה. אדם רוצה לפנים משורת הדין, כי שם הפוסקים כמו כאן. ואם כאן עושים לפנים משורת הדין למי שממלא כיסן של תלמידי חכמים בכסף כדי שיהיה להם ישוב הדעת ללמוד, גם שם יעשו, גם בעולם הזה עושים איתו לפנים משורת הדין. אבל לא רק הבית דין התחתון, גם הבית דין העליון, לא רק בחייו, גם במיטתו. אז אתה רואה שמי שמזיל מלאי של זהובים לכיסן של תלמידי חכמים, זוכה ועושים איתו לפנים משורת הדין, הוא היה ראוי לנידוי. הוא היה צריך לבדוק את עצמו לפני שהוא שואל, מה, אתה סומך על דעת יחידי? אז נגיד שראשי מונטיפיורי, אני לא יודע כמה למדן היה ופלפל בדעת הראב"ד והרמב"ם, אבל הוא סמך על הרבי שלו, והרבי אמר מותר. אבל אתה רואה מכאן שיש מקום לעיין, על כל פנים, במלכי בקודש פוסק כמו המאירי וכמו הראב"ד, שמותר לעלות להר הבית, ואני תמה עד למעוד, הרי כולם אמרו לא, רק הראב"ד אמר, וגם זה ספק ספקה, יכול להיות שהראב"ד אומר שגם אסור מדרבנן, והמאירי סתר את עצמו, על מה אתה סומך? זאת אומרת, אני מבין, התחלתי לכתוב את ההלכה הזאת, הרצון הפנימי היה... אנחנו רוצים לעלות להר הבית, רוצים. מה תעשה? מה תעשה? תגיד שזה מותר. אתם יודעים כמה אנשים מכל מיני חוגים מסוימים, אני לא רוצה לפתוח את הפה, עולים לשם? ואומרים לך, לא, זה מותר, ואנחנו יודעים, זה מקום הזה דווקא אסור להיכנס, המקום הזה, הרדב"ז כותב שכל הגבולות נעלמו, והרב צצליעזר, והמנחת יצחק, והביע עומר, ומי לא, מי לא, כתב לא לעלות בשום מקום לשום חלק בהר הבית. אבל אלה חכמים, אתה מבין? תביא לי, תכתוב לי הלכה, אני חותם לך, יפה הורה, יורה, יורה, אני אחתום לך גם שמותר. תראה לי שמותר, אני לומד איתכם ביחד, אני מביא לכם מקורות, אני לא ממציא דברים. אין, ותביא לי גם אחרונים, וכן כתב וכן הסכים, וכן כתב וכן אמר, וכן כתב, כלום, איפה תמצא? אז היה את הספר הזה מלכי בקודש, וכולם כבר חלקו עליו, הראיה קוק גם חלק עליו, צצליעזר, כולם חלקו על הספר הזה, הראב"ד עומד על קרעי התרנגולת, יכול להיות בכלל אוסר, והמאירי סותר את עצמו, על מה אתה סומך ריבון אלמה לעלות להר הבית, על מה? אתה רואה שזה חייב קרת. לא יודע, אנשים עושים ככל העולה על רוחם. נו, מה דעת הזוהר בסוגיה דידן? האם הזוהר סובר שהסתלקה השכינה בעת החורבן, או שמא לא הסתלקה השכינה בעת החורבן, וממילא אפשר לעלות אם כן הסתלקה השכינה? זוהר ויגש רש י' א' עמוד א', כל דמנה דקוצ'ה דלאלה שרה על מקדשה דלטטה, כל זמן שהשכינה שורה על המקדש, התנער במקדשה וקיימה בשלמותה, עמד והאיר בית המקדש בשלמותו. וכד הסתלק מנה והתחרף במקדשה, ברגע שנחרב המקדש, הסתלק מנה האיש שכינה, נסתלקה ממנו השכינה. זה ראיה לראב"ד או לרמב״ם? לראב"ד, שהשכינה הסתלקה והאר כבר לא קדוש. זוהר חדש זין עמוד ב' כדין יאיב אטרה לסיטרה דשמאלה לשלטה עלה ועל ירושלים כשניתן רשות לסיטרה אחרה לשלוט על ירושלים כדין שכינה תסתלקת מיני זה ראיה ל? לראב"ד שמה? שהשכינה הסתלקה והבית לא קדוש ואפשר לעלות על ההר וזה דומה למה שכתוב אצל יחזקאל ובאו בפריצים וחיללוה תרגם שמה יונתן יסתלק שכינתי ויחלונו. יחלונה זה מלשון חילוני, שאנחנו קוראים להם חילונים. חילונים זה זר. בארמית חילוני זה בכלל לא מילה בעברית. זה מילה בארמית. חילוני פירושו זר. אז אנחנו לא רוצים לקרוא להם זרים. לפעמים הם מתנהגים, בנים זרים הולידו. לפעמים הם מתנהגים בהתנקרות לאביהם שבשמיים. אבל אנחנו אומרים אחינו הרחוקים, אבל בפשט המילה חילוני זה זר. חילוני מלשון חילול, התחלל הקדושה שלו. אז גם כאן כותב יונתן, באו פריצים בחיללוה, אסליק שכינתי, אסליק זה לא הסתלק, זה העליתי. העליתי כמו מסוק, גוד אסיק, העלה. אסיק שכינתי ויחלנוה. אז ממילא הר הבית תתחלל, וזה ראיה כמו לראב"ד. יותר מזה אני אביא ראיות לראב"ד. הרי הרמב"ן כותב במלחמת השם, בעבודה זרה דף כ"ד, בית המקדש עצמו יצא מקדושתו על ידי שבאו ונכנסו שם הגויים. אז הנה אתה רואה שבאמת הכל ראיות לראב"ד ולא לרמב"ם,
וקשה מכל הראיות האלה. אני אומר, קשה מכל הראיות האלה, אבל סוף, יש לי עוד המון ראיות והמון פלפולים, אני רואה רק שאני כבר לא אספיק, אז אני מקצר לכם פה את הכל. אבל יש מקום לומר שאחרי שהסתלקה השכינה בחורבן, אני חזרה לשרות לשם. מה אתם אומרים על הראייה, אוהבים או לא אוהבים? אוהבים או לא אוהבים? מה הראייה שחזרה? הזוהר ויקל רשת את זין עמוד ב', זה הראייה. והיא תאימה, ועד בגלותה היא תחת לב אחי, אלא ודאי בגלותה היא לדיירה עם האון. והשכינתה לה התחזה בבית ראשון ובית שני, עד אלו גלו ישראל וסלק לאלה, ולוותר היא שוויה מדורה עם האון. חזרה אליהם, הזוהר מפורש כותב, שוויה מדורה עם האון, חזרה השכינה לשרות איתם. אז יש מקום לומר בגלות, הרבה מהמפרשים הבינו שהיא חזרה להר הבית לשרות, כי זה המקום שלה, זה הקן שלה, זה הנסט שלה, היא בוכיה שמה, כי היא בוכיה על האבנים שנמצאות שמה, על המקום שבנה שמה, רגע. ויש מקום לומר, לא, היא יצאה איתם, כל מקום שגלו ישראל, שכינה גלתה איתם, גלתה לגלות, אבל מי אמר שחזרה? אבל אם אתה מדקדק את הזוהר, אתה רואה שכתוב שהיא חזרה לארץ ישראל, אני לא מבין מה בכלל הפלפולים. אז גם אני דקדקתי את זה בתשובה שלי, אתה רואה מה כתבתי פה? דהיינו חזרה אימהם, אימהון, ולא על הר הבית. אתה רואה, זכית לכוון לדעתי. על כל פנים רבותיי, יכול להיות, על כל פנים, אנחנו יש לנו מקום לצדד לכאן ולכאן, כל הציטוטים שבעולם תביא לי את כל המדרשים, ויש לי ככה, ותשובה הזאת גמרתי לכתוב אותה 15 עמודים, רק היום בבוקר סיימתי לכתוב אותה 15 עמודים, ויכולתי עוד לעשות לך גם 47 עמודים, כמו הציץ אליעזר, אבל לפעמים, ויאמר להשם הקוצרים, ויאמר הקוצרים השם ממכם, לפעמים מצינו את זה, גם לא רציתי למשוך מה שאחרים כבר תחנו, כמח תחון תחנת, אז לפעמים יש לי ראיות שאחרים לא חשבו עליהם, אז אני מנסה להביא אותם בספרים כדי שבאמת תהיה תורה חדשה מאיתי תצא, לא סתם ללכת ולטחון ולסכם לך מה שאחרים כבר עשו. אז יש כמה חידושים בתשובה שאני כתבתי, לא הספיק הזמן שלנו לעבור על כל הסוגיה ועל כל החידושים. סוף דבר הלכה שורה תחתונה, הרעבד סובר שאפשר להיכנס להר, הרמב״ם סובר שאי אפשר, רוב הפוסקים סוברים כמו הרמב״ם, ככה מוכח גם מהתנה וחצי שיש לנו, לעומת זאת לרעבד יש רק חצי תנה, כמו שהזכרתי את זה, כן, אני לא אוהב להגיד את זה חצי תנה, אבל ככה כדי להסביר לכם את זה יותר בקיצור ובהבנה, והמאירי מצטרף לרעבד במסכת שבועות, ולעומת זאת במסכת עדויות הוא מצטרף לרמב״ם. אז ממילא שמועת המאירי כאן היא גם כמנועת על קרי התרנגולת, גם אם תגיד שהרעבד סובר שאין קרת, הרבה מהפוסקים הבינו קרת אין כאן, אבל איסור יש כאן, או איסור כל דהו, איסור דה רבנן, נו, אז אסור. וגם אם תגיד שהרעבד מתיר לכתחילה בלו שום איסור, כמו שמוכח מלשון הרדבז והמאירי, עדיין הבניין ציון כותב שזה דעת יחידי, והוא צודק, כי קשה לצרף את המאירי בשעה שהמאירי לא מחווה דעתו כשהוא מביא את השמועה. הוא אומר המנהג פשוט, אבל הוא לא מחווה ואומר וכן עיקר. הוא לא, ועוד הוא סותר את עצמו מעדויות. ממילא רבותיי, קשה מאוד להתיר את ההלכה הזאת. והרב עובדיה כמובן יביע עומר חלק ה' יורד דעה סימן קבע ואוסר את זה גם כן, כמו הציץ אליעזר, כמו הבניין ציון, כמו המנחת יצחק, כמו גדולי ישראל בכל דור ודור שרצו, מה הם לא רצו לעלות להר הבית, מה הם לא רצו להתבודד שמה, מה לא רצים להרגיש את הרשימו של רבן יוחנן בן זכאי ושל הלל הבבלי, רצינו, אבל מה נעשה, אנחנו מנועים, עד מתי, עד כי יבוא שילה ולא יקט עמים, יגיע המשיח, יגלה לנו את האפר פרה אדומה, נזה על כולנו ונוכל לעלות להר הבית בשופי, בשמחה, בגיל במהרה בימינו אמן. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור יצרה לבך חרבן להם תורה מצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.